99 FM. מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. שחר, האם ידעת שהמהדורה החדשה של המגזין CMYK יצאה? לא. מה זה? איך אתה יודע? כי הסתכלתי בפייסבוק שלי ויש מישהו שמראה לי את הפיד עם איזכורים בלתי פוסקים למגזין CMYK. אחד נוחיין גולן. מגזין הפרינט הישראלי היחיד בישראל המציג את כל העבודות המשובחות ביותר של ענף הפרסום. איך ניתן לרוכשו? מה אתה אומר? איפה ניתן לרכוש את המגזין הזה? דרך האתר cmyk.co.il. בוודאי, בוקר אור. בוקר אור גולן. זה אנדרסטייטמנט. סוכני נדלן האלה שדיברנו עליהם בחסויות. מוכר או קונה נכס רימקס. כי יש שם את, דיברתם על זה שלא מבינים בהתחלה שזה אומר נכס רימקס? לא, רק את לא הבנת. לא, אין אדם שהבין את זה. מה הבנת? לא, זה לא ברור, אני מאוד מצטערת, זה לא ברור. קונה או מוכר נכס רימקס, מאוד ברור. לא ברור. מה לגביהם? הבהרה, מסתבר שהסוכנים שמופיעים הם מצטייני הרבעון. כל רבעון בוחרים את מצטייני הרבעון והם מצטלמים לחסות הבאה. הבנת איזה יופי? מי שמצטיין. זה תגמול העובד. כן, נתקלתי במודעה של יופון, סלולר ללא הגבלה במחיר נמוך. הכותרת היא אין נמוך מזה, אין יותר נמוך מזה ליתר דיוק, ולכן הוויז'ואל הוא גורי אלפי, שהוא הפרזנטור של יופון, עם בוט של ים המלח על הלחיים, על רקע התמונה של ים המלח שהושתלה בפוטושופ כי הוא לא באמת הצטלם שם, ואם מישהו עדיין חס וחלילה לא הבין שהוא בים המלח, למרות התמונה של ים המלח והבוט על הלחיים, אז גם שמו מאחוריו שלט ים המלח. ולכן אין יותר נמוך מזה. כנראה שבמודעה הבאה בסדרה ישתילו כנראה את גורי אלפי על רקע של בחורה בעירום מלא, ישימו גם שלט ציצים והכותרת תישאר אין יותר. לא, אני לא חושבת שזה יהיה המודעה הבאה. אבל גם סוג של אין יותר נמוך מזה. גם לדבר על נמוך בהקשר של מחיר נמוך ולהגיד אין יותר נמוך זה גם קצת שחוק, לא? כן. כן. פעם היה תשדיר רדיו, דיברנו עליו, על שלום, מדבר ים המלח. רק אומר, לשם הפרוטוקול, שגורי אלפי הוא אהבה, ומה שהוא עושה, הוא טוב. מה קשור? אנחנו פה מנטרלים רגש בפינה הזאת. כבר קמתי בבוקר, קורת בונה. זה הכל. גורי אלפי הוא אהבה, נקודה. זה הכל. חיבה מפחדת להסתכסך עם חברה. לא מסתכסכת עם אף אחד, להפך, מנצלת את כוחי, שניתן לי לבוקר אחד להגיד מלא דברים. טוב, אני לא יודע אם מדובר בהשקה של שפה חדשה של ישראכרט עם יובל סמו, או בשני סרטים חד פעמיים. בכל מקרה, עלו אתמול שני סרטים שבהם הוא יושב באולפן סטייל גיא זוהר ביום שהיה, בתוכנית שנקראת לילה לילי. ראיתם את זה? לא. הוא מציג מבצעים אמיתיים כאלה, חצי בטעות, חצי כאילו הוא לא מבין. למשל, הוא מחזיק ביד רימון, את הפרי רימון, לא נשק, כן? ואומר, אתמול היה אפשר רק לחלום על זה, אבל היום כל ישראלי יכול ליהנות מרימון שני ב-70% הנחה. נמצא איתנו מנהל רשת רימונים, ואז על המסך הגדול שמאחוריו, מופיע מנהל רשת מלונות רימונים, שמתקן אותו שהכוונה היא לרשת מלונות רימונים. זה פרסומת? זה נשמע לי פיצ'ר. לא, זה פרסומת. וואלה, קצר. סופר את זה ארוך. אז מה זה, וזה לשיתוף פעולה של ישראכרט עם רשת מלונות רימוני? יש, כן, למחזיקי תוכנית המסלולים, לילה שני ב-70% הנחה. יש גם עוד סרט, דפנה לוינסון וזה, זה חמוד אם זה תהיה סדרה וזה יהיה שפה כזה שכל פעם מציגים את המבטאים של תוכנית המסלולים, זה יכול להיות נחמד, לילה לילי, וסמו ענק כמובן בעניין הזה. אוקיי. סמו ענק, סמו גם אהבה, שלא תסתכל. זה אהבה, אבל אני פחות צריכה להכריז עליה כאן, אז בוא. אוקיי, לפני שאני אשכח עוד עברה מהשבוע שעבר, אז יד לנומי כפית מהבורר קוראים לירית בלבן, אני אמרתי עירית בלבן. לירית בלבן, בטח. לירית בלבן, בטח, לא שמעתי שמר אותו דבר. בכל מקרה, היא באמת משתתפת, כמו שאמרת, בפרסומת. אני אמרתי שהיא לא משחקת בדיוק, ואמרת פרסומת למאפן, ונקצרת, ומסתבר ששמע, אתה שחתן עליך, אחי, נו, בין ה-35 ויום, שידעת דבר שבעלים של אתר הפרסום הישראלי דבר מפרסם לו. הפאבלישר של ה-CMYK, הוונטיפר הישראלי, לא ידע. אז זהו. ונראה לי שסיימנו להיום. סיימנו להיום, גולן, תודה רבה. תודה לכם.